אהלן, אז איך בחופש? מבלים? נחמד? כיף, אבל גם קצת מעייף בטח, נכון? כן, אז רציתי היום לדבר איתכם על הנושא של מריבות באוטו, שבטח הרבה מכם נתקלים בו, נוסעים לצפון, נוסעים לאילת, נוסעים לחופשה משפחתית, גם בחול, וילדים, אמא, אין לי מקום, אמא דחף אותי, אבא משעמם לי, מתי מגיעים, נכון? מכירים את זה? כן, אז מה אני מציעה לעשות? אני מציעה לדבר עם הילדים לפני ולהגיד להם, תשמעו חמודים, אנחנו נוסעים לחופשה משפחתית, אנחנו רוצים שיהיה לנו כיף, רוצים שיהיה לנו נעים, אנחנו לא רוצים שכל הזמן יהיו מריבות מאחורה ויהיה בלגן ויהיה הצקות אחד לשני, לא. אז מעכשיו אנחנו מודיעים לכם שמתנהגים באוטו יפה, גם אם משעמם וגם אם מציק וגם אם קצת לא נוח, באוטו מתנהגים יפה, ואם לא, אנחנו פשוט מסתובבים וחוזרים הביתה, זה הכל. עכשיו, מה שאני מציעה לכם, לא לעשות את זה על הנסיעות הגדולות, להתאמן קודם כל בקטן, להתחיל עם דברים קטנים, אתם נוסעים לקניון או לבריכה או לים, והילדים מציקים ומשתוללים ולא נחמדים, אתם אומרים להם, אוקיי, יש לכם הזדמנות אחת, אם יהיו פה מריבות וצעקות, אנחנו חוזרים הביתה, ואם יש מריבות וצעקות, אתם פשוט חוזרים הביתה, ולא כועסים ולא מתעצבנים ולא מתרכזים, פשוט חוזרים הביתה. הילדים לומדים עם מעשים, הם יבינו שאתם מתכוונים לזה ואתם עומדים מאחורי המילה שלכם, והפעם הבאה, רוב הסיכויים שהם לא יחזרו על זה שוב. עכשיו, אם אתם כבר בדרך לחופשה באילת או בדרך לחופשה בצפון ואין לכם ברירה, אני ממליצה לעצור, להגיד לילדים חמודים, עד שלא תירגעו ולא תחליטו שאתם מעבירים את הנסיעה בכיף, אנחנו לא נוסעים, פשוט ככה. ואתם תעצרו ותחכו, וכשהם ירגעו אתם תמשיכו בנסיעה. אז זה בגדול, מאחלת לכם בהצלחה, תספרו לי איך הולך, וחופשה נעימה. ביי, להתראות.